אני אתחיל לקרוא את הגמרא, המשנה והגמרא שלמדנו, ואני אגיד לכם דברים שכדאי לכם לשים לב אליהם. To pay attention to. למדנו במשנה נשים ועבדים וקטנים פטורים מקריאת שמע ומן התפילין, וחייבים בתפילה ובמזוזה ובברכת המזון. אז פה יש לנו 3 מצוות שהן חייבים בהם, 2 מצוות שהן פטורים מהם. ורוב הגמרא מדבר על הנושאים האלו. נשים אנחנו יודעים מי הם, עבדים למדנו כבר שמדובר פה רק על עבדים כנעניים ולא על עבדים עבריים, כי אם מדובר בעבד עברי, הרי עבד עברי הוא יהודי גמור, שהוא העבד של יהודי אחר, והוא חייב בכל המצוות, ולא יכול להיות שהוא פטור משום מצווה, כי הרי הוא יהודי. אבל גוי שנעשה עבד של יהודי, הוא צריך להתגייר, חלקית, רק קצת, partial conversion, הוא חייב בכל מצוות עשה שלא הזמן גרמה, וחייב בכל מצוות לא תעשה. וזה חשוב לדעת. אם אתם רואים כוכבית על הסלייד, זאת אומרת, זה יכול להיות שזה חשוב לדעת. בואו נמשיך הלאה, דיברנו על קטנים. קטנים, ראינו רש"י ותוספות, שיש מחלוקת בין רש"י לתוספות, על איזה קטן מדובר במשנה. הרש"י אומר שמדובר בקטן, אפילו קטן שהגיע לחינוך. ולמדנו שיש 2 מיני קטנים, see the star, אוקיי? יש קטן שהגיע לחינוך, יש קטן שלא הגיע לחינוך. הגיע לחינוך, זאת אומרת שהוא מעל לגיל 6, עד בר מצווה, בת מצווה. כי אחרי בת מצווה הוא חייב בכל מצוות. למטה מגיל 6 הוא לא הגיע לחינוך. זאת אומרת, ההורים חייבים ללמד לקטן שהגיע לחינוך איך לעשות מצוות, אבל אם הוא למטה מגיל 6, ההורים לא חייבים ללמד אותם, כי הוא קטן מדי. He's too young. זה מדובר על קטנים במשנה. כתוב שהם פטורים מקריאת שמע ומן התפילין, וחייבים בתפילה מזוזה ברכת המזון. אומר רש"י, חייבים לומר שמדובר בהגיע לחינוך, כי הוא חייב בתפילה, חייב במזוזה וחייב בברכת המזון במשנה. אז בוודאי מדובר בהגיע לחינוך. אומר רבינו, הרי ורבינו תם אומרים, לא, זה לא נכון. הרי איך יכולים לומר שפטורים מקריאת שמע? הרי כתוב בגמרא שאני חייב ללמד לבן שלי איך לקרוא הפסוק הראשון של שמע. אז אומרים הרי ורבינו תם, בוודאי מדובר במשנה שלא הגיע לחינוך, הוא למטה מגיל 6. אם כן, הוא צריך להסביר למה כתוב בסוף המשנה שמדובר שהוא חייב בתפילה מזוזה וברכת המזון. אז הרי נותן ההסבר הכי פשוט, שהתחלת המשנה מדבר על קטן שלא הגיע לחינוך, לכן הוא פטור מקריאת שמע, הוא פטור מתפילין, אבל סוף המשנה מדובר בקטן שהגיע לחינוך. רבינו תם אומר, קטנים, לפי רבינו תם, באמת, בהתחלת המשנה מדובר לא הגיע לחינוך, בסוף המשנה שכתוב חייבים במזוזה, בתפילה, ברכת המזון, זה לא מדבר על קטן, זה רק מדבר על נשים ועבדים. זה מה שלמדנו. בקשר לקטן, זה יותר עיון, a little more in depth. למדנו במשנה שלמה נשים פטורות קריאת שמע, למה נשים פטורות מתפילין? לפני שזה מצוות עשה שהזמן גרמה, זאת אומרת שמצווה דאורייתא קודם כל, זה מצווה מן התורה, שהזמן גורם למצווה שיתחיל. והיה לנו כמה, הדין של מצוות עשה שהזמן גרמה זה שנשים פטורות, ועבדים כנעניים גם כן פטורים ממצוות עשה שהזמן גרמה. אוקיי? מצוות עשה זאת אומרת זה מצווה שצריכים לעשות מן התורה. היה לנו דוגמאות קריאת שמע, שופר סוכה, ואתם צריכים לדעת מדוע קריאת שמע זה מצוות עשה שהזמן גרמה בשוך בכל קומך, not going into that. שופר מתי זה הזמן, וסוכה מתי זה הזמן, not gonna go into that now. אומרת הגמרא, קריאת שמע, אמרנו שהם פטורים מקריאת שמע, פשיטה. הרי זה ברור שהם פטורים מקריאת שמע. השארי מצוות עשה שהזמן גרמה הוא. כל אחד יודע, וכל מצוות עשה שהזמן גרמה, נשים פטורות. למה צריכים להגיד לי? אומרת הגמרא, this is classic, מהו דתימה, מה הייתי חושב, אם המשנה לא כתבה את זה, הייתי אומר, מהו דתימה, הואיל ויתבע,
מלכות שמיים, לכן הייתי חושב שזה מצווה מאוד חשוב. מה זה קבלת עול מלכות שמיים? זה מצווה מאוד חשוב, כי כתוב, אומרים בקריאת שמע. קריאת שמע, הפסוק הראשון של קריאת שמע, זה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. והפסוק הזה הוא קבלת עול מלכות שמיים. אני אומר, השמע ישראל, אדוני אלוהינו, he's my boss, אדוני אחד, יש רק השם אחד. ולכן אנחנו אומרים שזה כל כך חשוב, כל אדם יקבל על עצמו עול מלכות שמיים. מה זה עול מלכות שמיים? עול מלכות שמיים זה היוק, ה-responsibility, שהשם הוא המלך שלי, השם בשמיים הוא המלך שלי, ואני חייב לשמוע, אני חייב להקשיב לו, אני חייב לעשות את המצוות. וזה מאוד חשוב ביהדות. הייתי חושב שגם נשים חייבים. כמה שמלן, המשנה מלמדת אותנו, כמה שמלן, שלא תחשוב כך. באמת, אף על פי שזו מצווה חשובה, זה מצווה לזה שזמן גרמה, ונשים פטורות. כשלמדנו את זה, גם למדנו שבשולחן ערוך, אף על פי שכתוב שנשים עבדים פטורים מקריאת שמע, כמו שלמדנו במשנה, הנה זה זמן גרמה, שולחן ערוך was written על ידי רב יוסף קארו, ספרדי, והספר הכי חשוב בהלכה, ונכון הוא ללמד שיקבלו עליהם עול מלכות שמיים. זה באמת נכון, זה הדבר הנכון שיאמרו, כמו שאומר הרמה, ויקראו לפחות פסוק ראשון בקריאת שמע. הרמה הוא רמו שאיסלש לאשכנזים, אבל המחבר גם כן אומר, שזה נכון ללמד אותם לקבל עול מלכות שמיים, כי זה באמת מצווה חשובה. Even though הן פטורות, זה הדבר הנכון ללמד אותם לעשות את זה. Notice the star. אומרת הגמרא, אוקיי, פטורים מן התפילין. פשיטה, הרי זה פשוט שאין פטורים מן התפילין. למה צריכים לכתוב את זה? הרי זה מצוות עשה של זמן גרמה. אוקיי? כי זה רק, למה מתפילין זה מצוות עשה של זמן גרמה? We know already, כי זה רק חייב ביום, לא חייבים בתפילין בלילה, וזה רק חייב בחול, לא חייבים בשבת, ולא חייבים ביום טוב, לא מניחים תפילין. זאת אומרת, הגמרא, זה פשיטה, זה מצוות עשה של זמן גרמה. מה עוד אתם, מה הייתי חושב? והתקש למזוזה, הייתי חושב שזה שונה. מה זאת אומרת? התקש למזוזה. יש לנו מושג שנקרא הקש. הקש זה כשיש שתי מצוות, אחד ליד השני, אנחנו מקישים אותם, we equate them, אומרים שזה אותו דבר. פה יש לנו, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטבות בין עיניך, וכתרתם על מזוזות ביתך ובשעריך. פה יש לנו תפילין של יד, וקשרתם לאות על ידיך, you have to know this pasuk by heart. You also have to know Shema Yisrael Shem Elokeinu Shem Echad by heart. והיו לטוטבות בין עיניך, yes, you have to know that by heart. זה תפילין של יד על ידיך, בין עיניך זה על הראש, תפילין של ראש. אחר כך וכתרתם על מזוזות ביתך ובשעריך זה מצוות מזוזה. Yes, you have to know that by heart. אז הייתי חושב שבגלל שיש הקש, יש שוויון, an equation, בין מצוות תפילין למצוות מזוזה, הייתי חושב שכמו שנשים חייבות במזוזה, אולי הן גם כן חייבות בתפילין. That's what I would have thought. כמה שמלן המשנה מלמד אותנו, don't think that. זה לא נכון, הן לא חייבות בתפילין, וחייבים בתפילה. אז אומרת הגמרא, דרחמי נינו. תפילה זה כדי לקבל רחמים מהשם. כולם צריכים רחמים מהשם. אז לכן נשים גם חייבות בתפילה, כי כולם צריכים רחמים. מה זאת אומרת רחמים? רחמים זה mercy, או זה עצם זה שאני רוצה שהשם יאהוב אותי ויהיה עליו רחמים, compassion, לי ויעזור לי בכל דבר שאני צריך, וזה בא על ידי תפילה. אני מראה להשם שאני קשור אליו, ואני רוצה שהוא יהיה קשור אליי גם כן. אומרת הגמרא, יש עוד פסוק שאנחנו צריכים לדעת, וזה הפסוק, מה הודתנו, מה הייתי חושב? אם המשנה לא הייתה כותבת שחייבים מתפילה, אולי הייתי חושב שאין פטורות מתפילה. מדוע? מה הודתנו, הואיל וכתיב בערב, בבוקר וצהריים, השיחה כתוב בפסוק. זאת אומרת שגם בערב וגם בבוקר וגם בצהריים אני צריך להתפלל, השיחה, זה שיחה, זה discussion, conversation שיש לי עם השם. הייתי חושב שתפילה, מה עוד התאמה? הייתי חושב שתפילה היא כמו מצוות עשה של זמן גרמה. It's really not מצוות עשה של זמן גרמה, אבל הפסוק הזה בתהילים, which you have to know by heart, אומר לי שאולי אני חייב לעשות את זה בערב, בבוקר וצהריים. אולי זה כמו מצוות עשה של זמן גרמה. כמה שמלן, no, אנחנו לא אומרים את זה.
גם כן מזוזה. כתוב שהם חייבים במזוזה. Let's just talk about women. חייבות במזוזה. אומרת הגמרא פשיטה, הרי זה פשוט שהן חייבות במזוזה, הרי זה מצווה לזה שלא הזמן גרמה. כל אחד יודע שנשים חייבות במצווה לזה שלא הזמן גרמה. מהו דתימה? מה הייתי חושב? By the way, מה גורם למצוות תפילין? אני קונה בית, אני גר בבית, I don't have to buy it even. אני גר בבית, אני חייב לשים שם מזוזה. וכל אחד, גם אישה חייבת. It's not about time. מהו דתימה הול ואיתקש לתלמוד תורה? יש לנו עוד הקש. בסוף פרשת והיה עם שמוע, the second פרשה של קריאת שמע, כתוב, and yes, you have to know this by heart, ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם בשבתך ובביתך, ולכתך בדרך שלך ומקומך, at least this part, ולימדתם אותם את בניכם, שיש מצוות תלמוד תורה, מצווה שהאבא ילמד את הבן שלו תורה, לא את הבת שלו תורה. אז הייתי חושב שגם כן פה, תלמוד תורה, מצווה ללמוד תורה, that's מלמוד תורה כל הזמן, זה כתוב ליד מצוות מזוזה, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. Yes, you have to know that by heart. אוקיי? אז הייתי חושב, יש הקש בין מזוזה לתלמוד תורה. הייתי חושב שכמו שבתלמוד תורה, האבא לא חייב ללמד את ביתו תורה, גם כן הייתי חושב אולי שהיא לא חייבת במזוזה. אולי הייתי חושב כך. לכן, אומרת הגמרא, כמה שמלן, אומרת המשנה, no, היא חייבת במזוזה. כמה שמלן שהיא חייבת במזוזה. Two more star slides. Number one, דיברנו על מדוע נשים פטורות ממצוות הזה של הגמרא, והיה לנו מחלוקת בין חכם עובדיה יוסף וגם הרב עוזיאל, שאמרו אותו דבר. הוא היה הראשון לציון. השני, חכם עובדיה היה הרביעי, actually, היה גם כן רב הראשי הספרדי, אבל הוא אומר שנשים פטורות, למה? הן פטורות מצוות הזה של זמן גרמה? כי סתם נשים בעולם, עליהם מוטל גידול הילדים והילדות, הן צריכות לטפל במשפחה, ולכן התורה לא רצתה לחייב אותה בדברים שהזמן גרמה, כי יש לה חיובים אחרים שהיא צריכה לעשות. רב שמשון הרש אמר, לא, בטבע האישה, היא לא צריכה מצוות הזה של זמן גרמה. מצוות הזה של זמן גרמה, הם באים להזכיר לאדם שהשם הוא עלינו, and a more spiritual person, כמו אישה, היא לא צריכה מצוות כאלו. אוקיי? בגלל שדיברנו על תלמוד תורה לנשים, I took a little break and I said, למה הפלטבוש מלמדת את הבנות גמרא? כל אחד שואל את זה. אז לימדתי את זה לכם שיש משנה במסכת סוטה, ורבי אליעזר אומר כל המלמד את ביתו תורה, אם אדם מלמד את הבת שלו תורה, כאילו לימדת תפלות. הוא כאילו לימד אותה דברים בטלים. ridiculous things. למה? אומר הרמב"ם, כי רוב האנשים אין דעתם מכוונת להתלמד. The women will not understand much מה שלמדים אותם, כי הם לא רגילות ללמוד. This was not just in the Rambam's time, until the 20th century even. נשים לא הלכו לבית הספר ולא ידעו איך ללמוד. And we were afraid they're going to twist anything that we're going to teach them. במה דברים אומרים הרמב"ם? רק אסור ללמד אותם תורה שבעל פה. אבל תורה שבכתב מותר ללמד אותם. מה זה תורה שבעל פה? המדרשים, ורש"י בעל תורה מביא מדרשים הרבה, המשנה והגמרא, אבל למדנו שהייתה אישה, והשם שלה היה שרה שנרר, שתי רשים צריך להיות פה, זה טעות, שרה שנרר, ששאלה את החפץ חיים, האם מותר לה ללמד לילדות שלה, לתלמידות שלה, מדרשים ורש"י על התורה, כי הרי, כל הסיבה שהרמב"ם אמר, שאסור ללמד תורה שבעל פה, זה בגלל שנשים לא לומדות בכלל, ואני חושש, I'm worried, שהם לא תבינו את מה שמלמדים אותם, they're going to twist it and misunderstand it. אבל היא אומרת שהילדות שלה, התלמידות שלה, לומדות כל כך הרבה דברים, ורפואה, והן הולכות לאוניברסיטה, והן לומדות המון, אבל לא לומדות תורה. ולחפץ חיים אמר לה, you're right, אנחנו צריכים להתחיל ללמד אותם רש"י על התורה, ודברים יותר עמוקים של התורה. ורב סולובייצ'יק, רב יוסי דוב סולובייצ'יק, לקח את זה one step further ולימד בנות גמרא, and that's why we teach Gemara to women today.
One more thing very quickly, למדנו שתפילין, אסור להניח תפילין אם אני מצטער, אם אין דעתי מיושבת עליו, אם אני לא יכול לכוון, ולכן אף על פי שיש מצווה להניח תפילין כל היום, אנחנו רק מניחים תפילין בבוקר, ולא נותנים לקטן להניח תפילין until a month before their birthday. ולכן כתוב בשולחן ערוך שנשים לא רק פטורות מתפילין, אלא אסור להם להניח תפילין היום.